דיברת על מפגע היחיד והיעדר היכולת למנוע ממנו לפגע, אז יממה אחרי הפיגוע בתחנה המרכזית בירושלים, הסיפורים האמיתיים, נדגיש, מרגעי האירוע נחשפים, בת שבע סייג, בת שירות לאומי במד"א, שעברה שם במקרה, כשהמחבל דקר את המאבטח, אשר אלמליח ממש לידה, ואז היא ראתה מה קורה, ביד אחת יצרה לו את האדם, באחרת התקשרה להזעיק תגבורת, והנה הכתבה של משה שטיימץ. בת שבע הסייג סיימה אתמול בשתיים בצהריים את משמרת השירות הלאומי שלה בתחנת מד"א בירושלים והתחשק לה לאכול גלידה. היא עלתה לעבר התחנה המרכזית ואז שמעה את הצעקה של המאבטח אשר אלמליח. פתאום אני רואה את המאבטח מתמוטט. עדיין לא הגעתי לגלידה. זה קורה לך כל יום? אין מצוין. כי זה נשמע ממך כאילו זה קורה לך כל יום. הסייג לא מתבלבלת, ביד אחת היא מנסה לעצור את הדימום, באחרת היא מצלצלת למד"א. תקשיב, אני נמצאת פה בירושלים בתחנה מרכזית, והיה עכשיו פיגוע. ראיתי את המאבטח על הרצפה, לא חשבתי פעמיים שרצתי אליו, בדקתי אותו, תקשרתי איתו, הוא דיבר איתי, והמילה היחידה שהוא אמר לי תקירה, תוך כדי שהוא לוחץ על, עם ידיו על אמצע בית החזה. ביד אחת לחצתי, שלא יצא דימום. לא ראיתי מה עם המחבל. בזמן שהייתי בקשר עם המוקד, לא ידעתי שתפסו אותו. בבית החולים שערי צדק מתושש של מליח ומראה סימני התעוררות ראשונים. אחיו מאיר ובני המשפחה יושבים ליד מיטתו. אני מקבל טלפון מבית החולים שאומרים לי, הם שואלים אותי למה אתה בוכה, כאילו. אז אמרתי, שמעתי שיש פיגוע ויש לי אח שהוא עובד שם, אז אמרו לי, אתה צריך להגיע מיד לבית החולים, אז הבנתי שזה המצב. ברוך השם, היה לו שיפור קטן, גם עכשיו יש לו שיפור קטן, הולך ומתקדם. יש לי משהו לתת לך? תראה איך שמנו לך, דיבור באמצע מגן דוד, אתה שם לב? סרטון אבטחה חדש מזירת האירוע מגלה כי נהג המונית שזכה אתמול לאוטו קרה התנפל בהתחלה דווקא על מאבטח אחר שניסה להכניע את המחבל. לא הבנתי בהתחלה שזה מחבל, קפץ עליו ואני ניסיתי להפריד, בשלב מסוים הוא אמר לי שזה מחבל והוא דקר את המאבטח. אני רכנתי עליו, נתנתי לו בוקס למטה מתחת לחגורה. הגיבורה הבלתי מעורערת של אתמול, הסייג, בת 19, מתפללת גם היא לשלומו של אלמליח. זה מה שקיבלתי, שאבא שלי אמר לי, אני גאה בך, וזה היה המתנה הכי גדולה שלי. עם איזה יד עצר ומידון? עם איזה יד? תביש לך. תודה רבה.